בוקר טוב, חדשות מהחלל, 18 באוגוסט, הרבה זמן לא הייתה מהדורה, אבל היום אה, יש סיבה למהדורה. אני לא עושה סתם מהדורות בשביל לעשות מהדורות, אלא שקורה משהו, והיה משהו מעניין על השמש לפני יומיים, ואנחנו נסתכל על זה תכף. בואו נתחיל רגע, נסתכל על השומן, שכמו שאתם רואים, אה, מה שנקרא יחסית רגוע. יש פה, אה, רגע, אני אסמן לכם. איזשהו הדבר הזה הוא מעניין, האזור הזה, כמו שאתם רואים, יש פה תדר חזק, ובכלל אתם רואים את התדרים, זה התדר הטבעי, 7, 83, וישנו בסביבות 14, ובסביבות 20, סליחה על הקווים העקומים. וב-24 יש לנו נראה מאוד שתי וערב מה שנקרא אבל אין, אין פיקים גדולים בואו נתקדם מזה רגע כי אני כן רוצה להתקדם לשמש אז ככה אז אם אנחנו מסתכלים כאן בטבלה הזו אז זה Uh, זה פלאר, uh, מה שנקרא סולר פלאר, התפרצות של גלי X, קרני X. Uh, אנחנו לא רואים פה, אבל ב-16 היה לנו פלאר כזה שהגיע בערך לפה, זה נקרא פלאר בקטגוריה C, עדיין באזור הירוק, לא משפיע על כדור הארץ. Uh, גלי X מגיעים לפה בשמונה דקות, זאת אומרת מהרגע שיש פלאר יש שמונה דקות, זאת אומרת זה משהו לא צפוי וזה קורה, אבל אם מסתכלים פה, על זה, זה CME, קורונל מס אג'קשן, כאן השמש בעצם פולטת פלזמה, uh, ואפשר לראות את זה כי זה לא פיק, uh, זה לא קו כזה, שעולה ויורד, זאת אומרת, של, של בעצם פיצוץ uh, אחיד ומהיר, אלא זה תהליך שהוא יותר ארוך ויותר כבד, כי זה פלזמה בניגוד לגלי X. אז ב-16 לחודש בבוקר היה לנו פלר, ובערב היה לנו קורונל מס אג'קשן, וזה לוקח לפלזמה להגיע לפה בין שלושה לחמישה ימים, uh, ואנחנו נמשיך ונסתכל על זה ונבין מה היה שם. אז ככה, כאן יש את התחזית, uh, שפה בעיגול השמאלי, במעגל השמאלי, אנחנו רואים את המבט על, כדור הארץ, אני אסמן לכם, זה כאן הצהוב. השמש היא כאן באמצע, ואתם תראו אה, אה, בעצם את ההתפרצות יוצאת לכיוון הזה. אה, הנה, אנחנו נסתכל על זה. עכשיו תסתכלו, אתם רואים, זה, הדבר הזה, הגל הזה שיוצא, מהשמש זה הפלזמה, וזה ממש לכיוון כדור הארץ, זה ממש פוגע בכדור הארץ. כאן אפשר להסתכל על זה במבט מהצד, גם אפשר לראות את הגל הזה שמגיע, וכאן אפשר להסתכל במבט על. שפרסו את כל המסלול שלנו בעצם על קו ישר. אז גם כאן תראו, אתם רואים את ה... אני אגדיל לכם אפילו. אם תסתכלו אז אתם תראו שזה קורה ממש, אה, הנה, סביב כדור הארץ. אז עכשיו בואו נסתכל איך זה נראה. אנחנו נסתכל ב seeds שזה פה. אה... פה בצד שמאל, אם אתם מסתכלים, אז אתם רואים את ה... בעצם שרואים את האדום והכחול, זה סימון של החזית של ההתפרצות. התפרצות די חזקה, קשה מאוד להעריך כרגע איזה השפעה יכולה להיות לזה עלינו. עוד פעם, זה לא התפרצות של doomsday, אבל יכולים להיות פה, יכולות להיות הפרעות, יכולות להיות, להיות הפרעות לחשמל, אנחנו נדע שזה יגיע. קשה מאוד, אי אפשר למדוד את זה בדרך. אז בצד שמאל אתם רואים טוב מתי בדיוק זה קרה, היו כמה התפרצויות, אתם רואים יש את ההתפרצות החזקה שזה זו, ויש אחרי זה עוד התפרצויות משנה. אם תסתכלו בצד ימין פה, אז אפשר ממש, שוב אני אגדיל, אז תוכלו לראות את, ה, את הפלזמה. אם אתם מסתכלים, שוב אני אסמן לכם, באזור הזה אתם תראו ממש את הפלזמה ש... יוצאת לכיוון שלנו, שוב תסתכלו, הנה ה... אה, זהו, זה, אוקיי? אז אנחנו נעבור ל להסתכל על זה בזווית רחבה יותר, אה, לסקו C2. כאן, קודם כל, כאן אתם רואים, זה ונוס אה, הכוכב שאתם רואים פה ליד השמש. עכשיו, אפשר לראות ממש טוב את הפלזמה שנפלטת מהשמש, היא יצאה ממש... די הרבה, די מהר, התפרצות שאנחנו לא רגילים אליה בשנים האחרונות בגלל שאנחנו במצב של סולר מינימום, אז זה יפה לראות, זה בדרך אלינו, שוב, לא יודעים בדיוק מה העוצמה, זה לא, היו הרבה יותר חזקות מזה, זה לא עוצמה שצריך להיכנס לכוננות, אבל זה כן יכול להשפיע, אנחנו לא יודעים בדיוק, זה אמור להגיע בין ה-20 ל-21 לחודש, גם לא יודעים באיזה צד של כדור הארץ זה יפגע, כי אנחנו לא ממש יודעים מאיזה צד יפנה לשמש באותו זמן. מה שכן, שוב, צפוי שזה יפריע קצת לרדיו. מי שממש אוהב לצלם את זוהר הקוטב, זה הזמן לטוס היום, ממש לא יודע עם מה עם הקורונה, אבל כנראה שיהיה אפשר לעשות שם צילומים די מדהימים ב-2021. אוקיי, okay, אז נעבור להסתכל. דרך תצפית שנקראת SDO, וזה בעצם ההתפרצות באה מכאן, מהכתם שמש הזה, אתם תכף תראו את הפיצוץ. עוד רגע. אוקיי, עכשיו, בום. זה היה הפיצוץ בעצם, זה רגע שבו נפלטת הפלזמה ויוצאת אלינו. אז שוב, לא להיכנס ללחץ, זה חלק מהתהליך הטבעי של השמש וחלק מהמחזור של השמש, היא מתעוררת, יהיו עוד ועוד כאלה, ואנחנו פשוט צריכים להסתכל על זה, לעקוב אחרי זה ולקוות שהנזק לא יהיה גדול מדי, לא צפוי שהוא יהיה גדול מדי. זהו למעשה היום, אני אראה לכם בסוף עוד דבר יפה, כי אני תמיד, אני מאוד אוהב ברקים. תסתכלו uh, על הדבר הזה. זה צילום של uh, תופעה שנקראת ג'לי ספרייט. Uh, זה, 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 זה פשוט פריקה של חשמל בשמיים שקורית באחת חלקי שלושים שנייה, ‫צולם מתצפית שנקראת מקדונלד. Uh, פשוט יפה, וזה טבעי, ולא, זה לא חייזרים, וזה לא uh, אל, וזה לא uh, שום דבר אחר. תופעה טבעית, אבל מדהימה. זהו, שיהיה לנו המשך שבוע טוב. Uh, אם יהיו עדכונים לגבי ה-CME הזה, כמובן שיעדכן. אתם יכולים לעקוב באתר אחרי ה... שוב, אני הכנסתי כאן, כאן בעצם בלוח הזה, אפשר לראות בדיוק uh, מה חריג, מה יכול להיות חריג, פה תוכלו לראות אם משהו קורה, והתחזית נמצאת פה, uh, ואז גם תוכלו לראות מתי זה צפוי להגיע אלינו. זהו, שיהיה המשך יום נעים, תודה רבה, ביי.